Wel, ik ben gehad ik mag 800 man. Het zijn weer vrede. Vrede. Het zijn zoveel verna, dat is waarschijnlijk. Wat verna? We zijn zo in hem zo Dat is een fijn gansje. Ja, voor geen. Ja, man, maar scherp, dat is een probleem. Ik heb het niet meer gehoord, dat is een probleem. איפה זה חצור? שבס, פיריק... שבס. זה גם מסכת שבס. זה גם מסכת שבס. דרום זה מפרק ראשי מפרק את מסכת... אוי רגע. מכל השעס, מכל השעס. מכל השעס. בעברית, בעברית. למי צריך לאכול בלי מלח? מי נכנס וחייב לגן עדן? שוב לוי. ואלתי ברגע חזר גמור האחתון דרת מו. יוצאים בעברית. פריידה. וזה כתוב. אירו. אירו בנדאון. הם יודעים, הם יודעים. להם בהצלחה. אלה חלומות אסור לחלום. אני מוכן אותם פה. כשהמת לוקח, אז לא לקחת מהמת שום דבר. לקחת מהמס. חזל. כתוב שם שתי דברים, לא? כל הגר הזה. כתוב שם שתי דברים. אבל הם נהנים. זה בוחר מקוף ציון. מה זאת אומרת? לא יודעים כולם, יש פה אחד גר. הוא רק אמר, תשעש שתי פעמים. עמי, בחור. בחור של 15. נער במצווה. ב-15. מקוף ציון. אני אמרתם, בני לא בר מצווה. וואו, יש כהן. סוף יש כהן. נמוך הזה. הוא ענת כל השבוע.